לפני שאנחנו מתחילים, היכרות קצרה. אז שמי רוני וולף, ואני מטפלת ברפואה סינית משלימה בבעלי חיים. כמו שאתם רואים בתמונות, אני עובדת עם סוסים, כלבים וחתולים. אני מעבירה סדנאות בתחום רוקחות טבעית. אני משקמת בעלי חיים מכל מיני מצבים. אני עובדת המון עם סוסים. עם בעיות של רגליים, עם שיקום של הגוף ושל הנפש, ועם כלבים וחתולים. האמת שגם עם סוסים אני עובדת המון עם פחדים, חרדות. לעתים לא פונים אליי על זה, אבל זה חלק מאוד משמעותי מהקליניקה שלי ביום יום. ואני שמחה היום על השיתוף עם אור המדבר. במקור אני מקיבוץ אורים, שם נמצאת חנות אור המדבר, אז יש לנו היכרות שהיא ככה מילדות, גם ממוטי מי שמכיר, שהוא הבעלים של אור המדבר, וגם כל השמנים שאני משתמשת וכל המוצרים הם מוצרים של אור המדבר. ואני מאחלת לכם תהנו. אני אנסה להיות הכי ברורה ובקצב ומובנת. אז אני רוצה דווקא שאנחנו נתחיל את ההרצאה בשאלת שאלות. אתם מוזמנים לכתוב לעצמכם ולהשאיר את השאלות שלכם לסוף. אז מה אתם מכירים על חוויות בעלי החיים שלכם? זאת אומרת, האם בעל החיים שלכם הוא חי בפחד, חרדה, סטרס? האם אתם יודעים מה עבר עליו עד שהוא הגיע אליכם? האם הוא בחוויה הזאת ביום יום, גם בהקשר לתקופה המטורפת שאנחנו נמצאים בה, אבל גם עוד לפני? האם בעל החיים שלכם סובל מאיזשהו חוסר נוחות בגוף, איזה שהם כאבים? אוקיי, אני אחבר לכם את זה בהרצאה, איך הכל מתחבר לשאלות האלה בהמשך. האם בעל החיים שלכם עבר איזשהו אירוע טראומטי שידוע אליכם, או שהוא עבר איזה טראומה? והאם בעל החיים שלכם מקבל את תנאי המחיה שמותאמים לגזע שלו? ככה כדוגמה, אני אקח דוגמה על כלב, על מילינואה. האם הוא חי ופורק את המרץ שהוא צריך ביום, או שהוא חי בדירה קטנה בתל אביב ויוצא רק לטיולים קטנים? ומה בעלי החיים או מה בעל החיים שלכם מנסה להגיד לכם באיך שהוא מתנהג? אז ככה, אם מישהו יצטרף רק עכשיו, השאלות האלה זה לשמור לסוף, ואם מתקשר לכם להרצאה, תרגישו חופשי לשאול את כל מה שעולה. אז פחד, חרדה וסטרס זה מושגים רחבים, גם בעולם האנשים וגם בעולם בעלי החיים. בתפיסה שלי ואיך שאני רואה את הדברים, בעלי החיים מספרים לנו חוויה דרך ההתנהגות שלהם, איזושהי חוויה חיים מסוימת. כשאני עושה הקשר לפחד, חרדה וסטרס, אני מסתכלת על חוויות החיים של הבעלי חיים, אני שואלת את הבעלים שלהם גם הרבה שאלות. אז אני רוצה לתת לכם כמה דוגמאות, אוקיי? למשל טראומות מוקדמות. הורים שננטשו על ידי אימא שלהם, או שמפרידים אותם מוקדם מדי, זה קורה המון בחתולים וכלבים שמגיעים מהרחוב, מכלביות. זה נמצא גם בעולם הסוסים, שמפרידים שם הסוסים בשלבים מאוד מוקדמים מהאימא, אוקיי? ואז אנחנו יכולים לראות כל מיני התנהגויות סביב הפחד, החרדה והסטרס, אוקיי? והם באים לידי ביטוי הרבה פעמים באוכל, במגע ובמשחק, אוקיי? וההקשר שלי לזה הוא בעצם שמי שאמור ללמד את הגורים את הוויסות זה האימא, אוקיי? ואם היא לא שם ללמד כמה אוכלים ומתי מספיק, מתי זה זמן למשחק ומתי צריך להפסיק, אוקיי? אז את הגבולות והוויסות
אם יש שם בהתפתחות איזשהו חסך, אנחנו נראה את זה אחרי זה גם בהתנהגויות של פחד, חרדה וסטרס. אוקיי? יש מצבים שבעלי חיים, וזה גם מתקשר לטראומה הראשונית הזאת הרבה פעמים, חוו איזה מחסור תזונתי מאוד משמעותי, שבעצם פגע להם בהתפתחות, אוקיי? וגם זה פוגע בכל מערכות הוויסות שלהם, אוקיי? הם יכולים להיות חולים הרבה וזה יבוא גם בהתנהגות, כן? יחוו הרבה עניינים של פיזיים, כן? כמו כאבים כרוניים. אני נותנת פה עוד דוגמאות, בעלי חיים שחווים כאבים כרוניים, אוקיי? למשל לקחתי כדוגמה כאב בטן. תחשבו עליכם שכואב לכם בבטן, האם אתם רוצים, כן? ובמיוחד אם זה בעל חיים שהולך עם זה כבר תקופה, האם הייתם רוצים שיגעו בכם, או אתם אומרים אל תיגעו בי, אל תדברו אליי, אני צריך שקט, אוקיי? עכשיו גם זה בא לידי ביטוי בהתנהגות. יש הרבה כלבים, רואים את זה הרבה על הכלבים, שרואים שמתחילים לפתח סטרס סביב אנשים, ואפילו זה מגיע לתוקפנות, והרבה פעמים לא יודעים לתווך את זה. אוקיי? יש עוד הרבה מאוד גורמים, אבל גם סביבה לא קשובה. אוקיי? אם בעל החיים הוא בעל החיים שחווה תחילת חיים מורכבת, אוקיי? ועכשיו הוא חי בסביבה מאוד רועשת, בעיר או בבית עם ילדים קטנים, אוקיי? כל הדברים האלה יש להם הקשרים אחרי זה להתנהגות ולסטרס, פחד וחרדה. אז מה שאני רוצה להגיד זה שבעלי החיים שלנו מושפעים לא רק ממה שקורה בסביבה שלהם, אלא יש משמעות גדולה גם למה שהם חוו, כן? לחוויות הפנימיות שהם נושאות איתם, וזה שאתם תדעו לעשות הקשרים גם למי זה בעל החיים שלכם, יעזור לכם מאוד גם להחליט מה לעשות עם ההתנהגות שלו, גם אם אתם לא בעלי מקצוע. אז כמה סימנים מקדימים שככה אפשר לראות, כן? אם אין משהו שהוא מאוד מובהק, אבל אם יש לכם כלב או סוס שאתם רואים שהשרירים שלו מאוד מתוחים, שהוא מוחזק, כן? אם יש איזושהי רגישות מאוד מאוד גדולה למגע, או כשאתם נוגעים וכל הגוף שלו רועד, אוקיי? ליקוקים בכפות הרגליים, כן? יש, חוץ מהעניין הזה של ניקיון, בלילה שהולכים לישון, פתאום הבעלי חיים שלנו, כן, סוסים זה קצת קורה פחות, הם יותר אוכלים את הרגליים שלהם, אבל מתחיל איזשהו ליקוק מאוד מאוד אינטנסיבי או אכילה של המפרקים, זה מספר לנו שמשהו בבעל החיים שלנו לא מאוזן, אוקיי? עכשיו, תלוי גזע, כי יש גזעים שמביאים הרבה מאוד תנועה בעולם הכלבים והסוסים, אוקיי? אז תנועה מקדמת, אוקיי? מתמדת, סליחה. ברגע שיש שינויים, אוקיי? ברגע שיש איזשהו טריגר, הם כל הזמן בתנועה, אין להם שקט, כן? חוסר שקט כזה. דבר נוסף זה התנערויות מרובות, אוקיי? יש כלבים שרואים שהם מנסים לפרוק את המתח שלהם, אוקיי? גם סוסים עושים את זה. אבל כל הזמן מתנערים המון, או ההפך, לא מתנערים בכלל, אוקיי? זה גם משהו שמספר לנו. אחד הדברים שהרבה מאוד אנשים מתלוננים עליהם זה נשירה מסיבית, אוקיי? כל השנה, לא רק בעונות שהם מנשירים. אז זה גם עוד דרך לדעת שמשהו עובר על בעל החיים שלנו, זה יכול להיות עוד דברים, אבל בהקשר למה שאני הולכת לדבר היום, אז יש איזשהו נשירה, ואנחנו רואים עוד סימפטומים כאלה, עוד סימנים. דבר נוסף זה קושי להירגע לאחר התרגשות, כן? הם כל הזמן מלהיבים את עצמם עוד פעם ועוד פעם, וזה הם בעצם נרגעים שהם שפוכים. זה סימן מובהק, אוקיי? פיוקים תכופים, לא קשור לעייפות, יכול להיות בסיטואציות שהם מאוד מאוד לחוצים, יש הרבה אנשים, או בעולם הסוסים יש כאב, או משהו קורה בגוף, אוקיי? זה סימן מאוד מאוד חשוב. חוסר רצון למגע, או להפך, כל הזמן רוצים מגע, אוקיי? זה אחד הסימנים המאוד משמעותיים. יש כלבים שאומרים אל תיגעו בי, יש סוסים שאומרים אל תיגעו בי, ויש כאלה שכל הזמן רק צריכים מגע בשביל להירגע.
אוקיי? בעלי חיים שנמנעים, הם לא מתקרבים, לא סקרנים, אוקיי? זה כבר אומר שמשהו שם לא מאוזן, וזה פותח לנו את ההסתכלות. כל הבעיות, לא כל הבעיות, קשיי עיכול, רגישות בבטן, משהו שיש חזרתיות, לפעמים זה מייצר את הסטרס, פחד וחרדה, ולפעמים זה הרקע. אוקיי? ויש עוד מלא מלא סימנים. אנחנו היום ניגע ככה בזמן שיש לנו בקטנה בדברים. אני רוצה גם לשתף אתכם בסיפור של שושה. שושה המתוקה הזאת, זאת הכלבה האישית שלי, שבעצם היא הגיעה אלינו לגינה, מצאנו אותה יותר נכון פה ברחוב, והיא הייתה בערך, אנחנו לא יודעים, אבל בערך בת שבועיים, מאוד רזה, טנטונת, כמובן שאי אפשר לא להתאהב, אבל התחלנו לשים לב עם הזמן שהיא מביאה כל מיני התנהגויות סביב אוכל. זה אומר שהיא אוכלת מהר מאוד, יש לנו עוד כלבה שקוראים לה פטוניה, שהיא קופצת לה לפה אחרי האוכל, אוקיי? שזה משהו שגורים עושים לאימא שלהם, כדי שהיא תקיא את האוכל, ואז היא תוכל לאכול, אז היא עשתה את זה המון לכלבה הבוגרת יותר. כל מה שקשור סביב אוכל היא עדיין קצת מאוד מתרגשת, ובכללי איזשהו קושי להירגע, אוקיי? בכל מה שככה מלהיב אותה. כשהיא הגיעה לגיל 8 חודשים, שזה גיל ההתבגרות, היא התחילה להביא אפילו התנהגויות יותר מתוחות סביב אוכל, אוקיי? גם בהקשר לכלבה השנייה, וגם ראינו את זה גם סביבנו, היה לה נעיצות מבט, היא ישבה ליד האוכל ולא בהכרח אכלה אותו, אוקיי? ואין פה חוסר של אוכל בבית. אז בעצם מה שאני רוצה להגיד זה שלפעמים, אוקיי? ובמצב של שוש הזה מה שקרה, היא מגיבה, אוקיי? בעלי חיים מגיבים לא רק למה שקורה עכשיו, אלא לחוויות שתקועות בגוף. אוקיי? מאוד קשה לתווך את זה שלא יודעים תמיד את הסיפור, אבל פחד עמוק, הישרדות, חרדה, יכולים ללוות את בעלי החיים שלנו שנים, להשפיע על ההתנהגות שלהם, על הבריאות שלהם, ובכלל על האופי שלהם, כן? אנחנו יכולים לקרוא להם בכל מיני שמות, אבל זה קשור לסיפור חיים שלהם, וזה הרבה פעמים מזכיר שהתגובה שאנחנו רואים היא לא תמיד הבעיה, אוקיי? זה איזשהו ביטוי שהם מספרים לנו דרכו. אז אני ככה רוצה לשים את זה ככוכבית פה. אוקיי? אז איך אנחנו נוכל לעזור לבעלי החיים שלנו? אז אני הולכת לדבר היום על שמנים אתריים, הידרוסולים, שמני בסיס, כן? יש המון בתוך ההרצאה הקצרה הזאת, וכלים יומיומיים שאתם יכולים להקל, אתם יכולים לעשות את זה לבד, ביום יום עם הבעלי חיים שלכם. אז בואו נכיר אותם. אז קודם כל, לפני שאני ככה פונה לכלים, אני רוצה ככה לחבר לטבע שמתצפיות של בעלי חיים בטבע, ממחקרים, רואים שבעלי חיים היו, כן, היום זה פחות, אבל מטפלים בעצמם בעזרת צמחים. אם זה מריחים ואוכלים ונמרחים, אוקיי? זה על צמחים, על שרפים, על שורשים, כדי לנסות לקבל איזשהו איזון פנימי. אוקיי? וביום יום בעלי החיים שלנו מאוד רחוקים מהטבע שלהם, אז אנחנו יכולים בעזרת חשיפה מבוקרת לצמחים להציע להם איזון. אז אני הולכת ככה להכיר לכם ולהציע פה כמה אפשרויות. אז שמנים אתריים, אני הולכת לדבר עליהם כמי שמכיר אותם, אבל גם לעשות איזושהי הקדמה למי שלא מכיר שמנים אתריים בכלל, בהקשר לבעלי חיים ובכלל. אז שמנים אתריים, קודם כל הם תמציות מרוכזות שעוברות תהליכי זיקוק או כבישה, אוקיי? זאת אומרת, שמנים אתריים עבור בעלי חיים זה כלי מאוד מאוד חשוב. זה מאפשר לנו גישה טבעית וממוקדת לריפוי, צריך לדעת כמובן איך לעשות את זה, ובעזרת שמנים אתריים אנחנו יכולים להציע להם מגוון טיפולים שמותאמים לצרכים שלהם, ולעזור להם להיות יותר מאוזנים. אז היתרונות שלהם, של השמנים אתריים, הם גם הקשבה לצרכים של בעלי החיים.
אוקיי? הם מאפשרים לנו להתאים אותם באופן אישי, אוקיי? אם אנחנו מכירים, כמו שדיברתי עד עכשיו, קצת יותר את הסיפור של בעל החיים שלנו, אנחנו נוכל לדעת גם קצת יותר איך לבחור את הצמחים או את השמנים או את הדרך שאנחנו רוצים לעזור לו להירגע. אנחנו יכולים לפנות גם לגוף וגם לנפש, אוקיי? מאפשרים ריפוי גם פיזי וגם רגשי, וזה יכול מאוד לעזור לנו במצבים של מתח, חרדה, כאב, פחד ועוד הרבה בעיות אחרות, אוקיי? איזון ותמיכה של מערכות בגוף, אוקיי? הם יכולים לחזק, כמו בבני אדם, מחזקים מערכת חיסון, מאזנים את מערכת העיכול, אוקיי? עוזרים להזרים את הגוף. הם מרגיעים את הנפש, אוקיי? ובכלל אפשר לחשוב עליהם ככלי טיפולי להציע לבעלי החיים שלנו. אז באיזה מצבים, אוקיי? ניתן להם, נציע להם יותר נכון, אז קודם כל בתמיכה רגשית והתנהגותית, אמרתי את זה כבר כמה פעמים, אז לחץ, חרדה, פחד, אם זה פחד מרעשים או איזה שהם קשיים בשינויים, אנחנו לקראת מעבר דירה, ואפילו גם אם באים אורחים, אוקיי? אם קרה לצערנו ויש חוויות טראומטיות או שאנחנו יודעים על משהו שקרה בעבר, כמו נטישה, הזנחה, אוקיי? איזשהו חוסר ביטחון שקיים בהם, ואפילו אם בעל החיים שלנו מדוכא. מצבים רפואיים שונים, בין אם זה קרה עכשיו או שהם הולכים עם זה, כמו בעיות בעור, זיהומים, דלקות, סליחה, בעיות במערכת העיכול, כאבים כרוניים, אוקיי? או וגם כל מיני דלקות מפרקים או מחלות שהם מתמודדים איתם בתקופות שיקום, אוקיי? אם זה לאחר ניתוחים, פציעות, שברים, חתכים, הרשימה הזאת מאוד מאוד ארוכה, וגם לבעלי חיים מבוגרים או מתבגרים, לחזק את הגוף שלהם. אז בעצם אני הולכת לדבר היום על כמה שמנים שאני מחוברת אליהם, ואם תשימו לב, אני לא יודעת כמה אתם מכירים את השמנים עם בעלי חיים, בדרך כלל גם השמנים זה משהו שמתחבר אלינו. אז שמן לבנדר, שהוא שמן מאוד מאוד מוכר בבני האדם, הוא מצוין גם לבעלי החיים שלנו, אוקיי? אז הוא גם מרגיע והוא עוזר לשחרר חרדות, הוא נותן איזושהי תחושת יציבות, שקט וביטחון, אוקיי? אני הולכת לדבר פה על השמנים ולתת בעצם מה כל שמן עושה. אם תרצו בסוף אתם תוכלו לשאול אותי שאלות קצת יותר להתאים או בפרטי. שמן אתרי אכיליה, אוקיי? שהוא ממשפחת הקמומיל, הוא מצוין לטראומות של גילאים מוקדמים, כמו שדיברתי במצגות הקודמות, אוקיי? שדיברתי על זה שאם אנחנו יודעים שבעל החיים שלנו הגיע מכלבייה או הפרידו אותו מוקדם, זה עוזר קצת לבסט את כל החוויה הזאת, זה עוזר להרגיע את הנפש, הוא מצוין לכאבי מפרקים, לדלקות, לחיות מבוגרות, אוקיי? אנחנו לא שמים אותו ישירות על האור, אני אדבר על זה בהמשך. שמן אתרי אליקריסיום, אוקיי? שהוא שמן שעובד על טראומות עמוקות, אבל בבעלי חיים שמראים לנו את זה שהם מוציאים כעסים ותסכולים וקנאה, אוקיי? שבעל החיים בעצם לקח את המקום ההישרדותי יותר למקום הזה של פייט, אוקיי? אז הוא מעורר ריפוי גם לרקמות ולצלקות, ויש לו עוד רשימת מכולת, אבל זה החשוב. שמן אתרי הדס, אוקיי? הוא מרגיע את הנפש והוא פותח לאופטימיות, אוקיי? הוא גם עוזר לשחרר כעסים, אבל הוא עוזר לבעלי חיים שבעצם בגלל כל מיני חוויות קשות שהם חוו, אם זה בתחילת החיים שלהם או דברים שקרו, והם או חולים במחלות, זה מכניס הרבה אופטימיות לתהליך. עוד כמה שמנים, שמן אתרי מרווה רפואית, אוקיי? הוא מרגיע את הנפש, הוא מצוין לחרדות, אוקיי? והוא בעצם לבעלי חיים שאם הם איבדו בעלים או בעל חיים שחי איתם, זה יכול לעשות עבודה מאוד מאוד טובה להרגעה.
אני קצת רצה מהר כי יש לנו הרבה חומרים, אבל השמן הבא הוא שמן שאני אוהבת במיוחד, שמן אתרי קמומיל כחול. אז קודם כל הוא מצוין לשחרור טראומות. הוא ממש ממש נותן תחושה כמו חיבוק של אימא. אוקיי, אז בעלי חיים שחוו, אם אתם יודעים שבעל החיים, נגיד כמו שושה שהגיע אלינו בגיל מאוד מאוד מוקדם, זה שמן שמאוד יכול לתת לה את התחושה הזאת האימהית, המרגיעה, המחבקת. אז אם יש לכם בעל חיים שאתם יודעים את זה בסיפור שלו, שמן אתרי קמומיל רומן, אוקיי? שהוא בעצם מגיע מהמקום הזה של לחזק את הלב, הוא עוזר לבעלי חיים שלא כל כך אוהבים את עצמם, כן? איך רואים את זה, זה יהיה כבר לוובינר אחר, אוקיי? והוא מצוין לכאבי בטן, אז זאת אומרת אם יש לנו בעל חיים שיש לו הרבה מאוד ענייני בטן, והוא גם חרד סביב הבטן שלו, זה יהיה שמן טוב. שמן אתרי אנג'ליקה, הוא מצוין לטראומות ופחדים שהם מאוד עמוקים. זה בעלי חיים שלרוב יהיה להם מאוד מאוד קשה לשחרר את הטראומה, אז זה שמן מאוד מאוד עוצמתי. אז ככה, בשביל שאני לא אעמיס לכם הרבה ידע, אני רוצה דווקא ללכת למקום הזה רגע שפונה לאנשי החתולים, ולדבר רגע על העניין הזה שחתולים ושמנים אתרים יכול להיות מאוד בעייתי. אוקיי, לחתולים חסר אנזים חשוב בכבד שקשור לפירוק הרעלים, ולכן בעצם שימוש בשמנים אתרים יכול לגרום לו להרעלה. אז קודם כל, ככה, כוכבית, עדיף עם חתולים לא להשתמש בשמנים אתרים. אוקיי, יש לנו הידרוסולים, אני עוד מעט אדבר על זה. אוקיי, ואם אתם מחליטים מאיזושהי סיבה שאתם רוצים להתייעץ עם מטפל, גם אם אתם לא יודעת, אוהבים לשים ריחות בבית, אז להשאיר חלונות פתוחים, לתת לחתול את האפשרות לצאת מהחדר, אוקיי? שלא יהיה שם את המקום הזה שהחתול חייב להיות עם שמנים אתרים, זה יכול לסכן חיים. לגבי כלבים וסוסים, אוקיי, כתבתי פה שימוש מודרך וזהיר, אבל אפשר קצת יותר ככה להתנסות בזה. אני עוד מעט אדבר על איך. בגדול, כשאני מציעה לבעלי חיים, אני קודם כל בוחרת בהתאם, כמו שאני מספרת לכם, בהתאם לסיפור שלו. אז אני ממליצה גם לכם לבחור לבעל החיים שלכם שמן אחד או שתיים, אוקיי? בשביל לא להעמיס ריחות כאילו מבחינת העומס ולא לעורר איזושהי תגובת יתר. חשוב מאוד להקשיב, כן? אם הם בורחים, לא להכריח אותם. בסדר? לא למרוח עליהם ישירות לאור שמנים אתרים, כן? גם כמו שאנחנו עושים עם עצמנו, שמן לבנדר אפשר, אוקיי? אבל אם בעל החיים שלכם אומר שזה בסדר. מה עוד? לגבי הערכה יומית, אני עוד מעט אדבר על זה, זה בדילול, אוקיי? לא לתת ישירות כל יום אותו שמן, זה גם יכול לעשות להם לא טוב. אז איך אנחנו מציעים שמנים אתרים? אוקיי? כמו שאמרתי, אנחנו בוחרים שני שמנים, אוקיי? אנחנו בהתחלה מגישים להם את השמנים עם הפקק סגור. אנחנו נותנים להם להתקרב אלינו, ואם הם מתעניינים באחד השמנים, אנחנו פשוט פותחים להם את הפקק, אוקיי? נותנים להם להתקרב, לקחת איזשהו סניף, כן? הערכה, ואחרי כמה דקות, 2-3 דקות, אנחנו סוגרים את הפקק, אוקיי? ומתבוננים בתגובה שלהם. ונתתי פה דוגמאות, מצמוצים, פיוקים, יש בעלי חיים שהולכים לישון, שעושים לנו גב והולכים לישון, וסוסים הם מורידים את הראש ועוצמים עיניים, יש בעלי חיים שמתחילים להתעטש, אוקיי? שהם בעצם לא היו כל כך מודעים תמיד לרגישות שלהם. יש בעלי חיים, במיוחד אני רואה את זה עם כלבים וסוסים, שהם רוצים להימרח על השמן, אוקיי? או ממש ללקק אותו. אז במידה והם רוצים להימרח אפשר לשים קצת, אבל ללקק זה בדילול. אם מעניין אתכם, תעשו מעקב, תרשמו איך בעלי החיים שלכם מגיבים, ותוכלו לראות קצת מה הם מספרים לכם מול התגובות שלהם. אוקיי?
אז ככה נתתי פה איזושהי דוגמה לדילול שמנים, אוקיי? זאת אומרת, אם הכלב שלי בחר שמן אתרי לבנדר, אז אני אקח שמן נסע, אני עוד מעט אדבר גם על השמני נסע, אבל זה יכול להיות זית, קלנדולה, אמפ, אוקיי? ואנחנו לוקחים בקבוק של 10 מיל, שאפשר לקנות אותו באור המדבר, אוקיי? וממלאים את הבקבוק בשמן הנסע, ושמים בין טיפה לשתיים של השמן האתרי. אוקיי? זה כל מה שעושים בדילולים עם בעלי חיים. מאוד מאוד עדין. זה בתור התחלה, מי שירצה לדעת עוד, נדבר על זה בהמשך. אז אני ככה קופצת במהר כזה לשמני נסע. אוקיי? אז יש פה תמונה של זית, אוקיי? ושמנים צמחיים לבעלי חיים, שמני נסע, קודם כל יש להם את הסגולות בפני עצמם, אוקיי? אנחנו יכולים להשתמש ולהציע לבעלי חיים שלנו את השמנים גם בלי השמנים אתריים. אז כי יש בהם מינרלים טבעיים וחומצות חיוניות לעור, הם טובים למערכת החיסון, אוקיי? ויש בהם הרבה בעצם איכויות. אני ממליצה לכם, כמו שרואים בתמונה את הקלנדולה, לאחסן את הבקבוקים של השמנים עם בקבוקים קיים, אוקיי? לא, אם קניתם שמן והוא בבקבוק לבן, הוא כנראה מחומצן, אור המדבר כל הבקבוקים קיים, אוקיי? ולוודא שהוא מופק בכבישה קרה. אני הולכת בעצם לדבר על כמה שמנים היום שאתם יכולים לערבב עם השמנים אתריים. אוקיי? אז אחד השמנים שאני אוהבת זה זרעי אמפ. אוקיי? הוא גם מרגיע, ואז אם יש לנו כלב שהוא קצת, יש לו עניינים בבטן, או סוס, כן? לתת לו בעצם להריח את השמן אמפ, ואם הוא רוצה שמן אתרי אפשר לחבר אותם. אוקיי? הוא מצוין לשיקום מערכת החיסון, והוא טוב לבעלי חיים שהם בחרדה. יש בו אומגה 3, 6 ו-9, אז הוא מאוד עשיר גם, וכמו שאמרתי, הוא מאוד טוב לבעלי חיים שקשה להם רגשית ביום יום. אם אתם החלטתם להשתמש לבעל החיים שלכם רק בשמן הזה, זאת אומרת רק בשמן אמפ, אתם יכולים לתת לו גם כפית באוכל. עוד שתי שמנים שאני מאוד אוהבת, אחד זה שמן ארניקה, שאני מורחת אותו גם על עצמי וגם על בעלי החיים, לבעלי חיים שיש הרבה פרווה, כמובן שזה פחות נעים, אבל באנשים לא כל כך לוקחים אותו בפנימי, בבעלי חיים אפשר כמה טיפות, אוקיי? הוא מצוין לכאבים, לכאבי שרירים, הוא עוזר לבעלי חיים שהם בהמון מתח בשרירים, לשטפי דם עם בעל החיים שלנו חטף מכה, ולטראומות שהן גם פיזיות וגם רגשיות, והוא נוגד דיכאון. השמן הנוסף הוא שמן קלנדולה. אז הוא גם אנטי דלקתי חזק, הוא מצוין לאור, אוקיי? ובעצם לבעלי חיים שגם מתחבר להם בעיות עיכול, אפשר להציע להם שמן אמפ או שמן קלנדולה, להסתכל על הבחירות שלהם, אוקיי? כתבתי שהוא גם טוב מאוד לסוסים, וללכת עם הבחירה של בעל החיים. כלי נוסף שאני משתמשת בו ביום יום זה הידרוסולים. אוקיי? אני מאוד מאוד אוהבת הידרוסולים ואני ממליצה, וזה כלי מצוין גם לאנשי החתולים. אז הידרוסולים, באיך שאני רואה את זה, זה ממש כוח הריפוי של המים. אוקיי? הוא מיצוי מימי של הצמח, הוא נוצר כתוצאה של זיקוק באמצעות קיטור, אוקיי? הוא מכיל מולקולות מסיסות במים, ויש לו כמויות קטנות של שמנים אתריים. אוקיי? אבל הוא גם, יש לו הרבה תכונות ריפוי משל עצמו, אוקיי? והוא עדין, כן? בגלל שגם בעלי חיים וגם אנשים, רוב הגוף שלהם עשוי ממים, אז הוא גם משפיע מאוד טוב ומתקבל מצוין בגוף של בעלי חיים. אז ככה, אני אתן גם בהידרוסולים מספר דוגמאות של איזה הידרוסולים אני משתמשת בהם, אוקיי? למשל הידרוסול קמומיל כחול, דיברתי על השמן, עכשיו אני אדבר על ההידרוסול. אז כמו השמן הוא מצוין למערכת העיכול, הוא מאוד מקל על כאבי בטן ונפיחות, בעלי חיים שחווים כל מיני רגישויות בעור, זה מצוין,
והוא מעולה להרגיע את הנפש. נתתי פה בעצם אפשרות להוסיף לבעל החיים במי שתייה שלו, אוקיי? בעצם אנחנו יכולים לגשת עם בקבוק או לשים על היד, להציע לבעל החיים שלנו, אוקיי? ואז יש לנו אפשרות לקחת כלי מים נוסף בבית, אם זה חתול או כלב, אם זה סוס בחווה, ולשים בעצם את המינונים שכתבתי, אוקיי? לחתולים זה 10 טיפות ב-200 מיל מים, אוקיי? לסוסים זה 30 מיל, בגלל שהכלים שלהם הרבה יותר גדולים, אוקיי? ולכלבים זה בין 10 ל-15 טיפות. אז ממליצה לכם לנסות לשאול את בעל החיים שלכם אם הוא רוצה, אם הוא אוהב, זה כלי מצוין, בעצם לתת בחירה חופשית ביום יום. יש פה עוד כמה הידרוסולים, כמו שדיברתי על השמנים, אז אתם יכולים להשתמש עם הכלב שלכם, עם הסוס שלכם, עם החתול שלכם, בטוח החתול, רוצים, אפשר בעצם לתת להם את זה קודם כל בהידרוסולים, כן, הידרוסול לבנדר, כמו שאמרתי על השמן, הוא מרגיע את הנפש, הוא עוזר למוסס חרדות, הוא קצת יותר מר, אני לא בטוחה שהם ירצו לשתות אותו, אוקיי? למשל, הידרוסול קמומיל יותר טעים. הידרוסול הדס, כמו שאמרתי על השמן, הוא מצוין לבעלי חיים שמתמודדים עם מחלות, מכניס הרבה אופטימיות לתוך התהליך, הוא מאוד מאוד רוחני. אוקיי? גם אכיליה, שדיברנו על השלבים המוקדמים, על הטראומות, אז אפשר להציע אותו גם בהידרוסול. אותו דבר אליקריסיום. ועוד הידרוסול שאני מאוד אוהבת לשים במי שתייה של הכלבים שלי, זה עשב לימון. הוא מצוין לכאבי בטן, לצרבות, לבעלי חיים שיש להם כל הזמן שינויים במערכת העיכול, אוקיי? לנפיחות. הוא מחזק מאוד את מערכת החיסון, ויש מחקרים שרואים שהוא עוזר לבעלי חיים שמתמודדים עם סרטן, הוא ממש יכול לטפל. אז אני ממליצה מאוד על הידרוסול עשב לימון. אז ככה בקפיצה מהירה על טיפים יומיומיים, חוץ מזה שעברנו על השומנים, על ההידרוסולים, אחד הדברים שאני מאוד מחוברת אליהם בבעלי חיים שמחזיקים מתח בגוף זה עיסוי. אוקיי? וכתבתי בעצם שאני מדברת על עיסוי, זה לא כמו שאתם הולכים למעשה שמפרק אתכם, אלא זה יותר מגע קשוב. המתח שנצבר כמו אצלנו יכול להיות בשחמות, אצלם זה יכול להיות גם באגן ובגב תחתון, אוקיי? אז העיסוי מאוד מאוד יכול להרגיע את הגוף ויעזור להרגיע גם את הנפש. אחד הדברים שחשובים בעיסוי זה להתחיל בקצב של הכלב. אם יש לנו כלב שהוא רגוע, אז ללכת עם זה שהוא רגוע. אם יש לנו כלב שהוא יותר ככה היפר, אז להתחיל בקצב שלו ולאט לאט להרגיע עם העיסוי. אוקיי? מאוד חשוב, כלבים מאוד אוהבים שלשים אותם, קצת כמו בצק. אז אני ממליצה לכם לנסות באזורים של השכמות, של האגן, יש הרבה כלבים שמבקשים, לסוסים זה יכול להיות כמעט בכל מקום בגוף, וחתולים, כל עוד הם מבקשים, לכו על זה. אוקיי, דברים נוספים שאני ממליצה זה מוזיקה מרגיעה, אוקיי, רעש לבן, כלבים שנובחים הרבה בבית, שהם מאוד חרדים, אז לשים להם את הצליל האחיד הזה, היום יש גם ערוצים שאפשר למצוא, למלות את הרקע הזה, שבעצם הם לא יהיו עסוקים במה שקורה בחוץ. בעלי חיים שחווים הרבה סטרס, אז טיול פעם בשבוע אם גרים בעיר, אז ללכת למקומות שקטים, לעשות תנועה ככה במקומות שאין הרבה רכבים, אנשים, זה מאוד מאוד מרגיע, אוקיי? אחד הדברים שאני עושה המון עם הכלבות שלי, עם הסוסה שלי, זה מדיטציה. זה בעצם לא להיות בטלפון, לא להתעסק בדברים אחרים, לשבת איתם, לנשום, להרפות את הגוף, ובעצם לעשות את הרגיעה הזאת ביחד איתם. בעלי החיים מאוד דומים לנו, אוקיי? זה חשוב שתחברו את זה גם לעצמכם.
צמחי מרפא בעציצים או בגינה, תלוי איפה אתם חיים, אני עוד רגע ארחיב על זה, אוקיי? ואם יש לנו בעל חיים שהוא מאוד מאוד חרד, לעשות לו פינה, או בעיקר כלבים וחתולים, לעשות פינה בבית שהוא יכול להיכנס כמו למאורה, זה מאוד מאוד עוזר להם לווסת את מערכת העצבים. וכמו שדיברתי לפני, הידרוסולים במי שתייה. זה אופציה טובה ביום יום. אז ככה, הצמחים שהתכוונתי אליהם בהקשר לגינה, אוקיי, או בעציצים, ואני רוצה להזכיר לכם שמאוד חשוב פה המקום הזה של בחירה, לתת להם לבחור, לא לדחוף להם את זה לאף, אוקיי? אז בגלל שהם משתמשים בחושים שלהם, והחושים שלהם גם מאוד מאוד חזקים, תנו להם, אם אתם חיים ויש לכם גינה, תנו להם להתחכך, להריח, לטעום. יש הרבה כלבים למשל שאוכלים עשב לימון, את הלימונית, בשביל להרגיע את הבטן. אז אני ממליצה לכם לשתול בגינה, להביא עציצים. יש פה כמה דוגמאות, כמו רוזמרין, לבנדר, מרווה, קלנדולה, שיבה, עשב לימון, אוקיי? זה צמחים שאני מתחברת אליהם. ודרך נוספת זה פשוט, אם אין לכם הידרוסולים, להכין להם מים בטעמים, אוקיי? בעצם לקחת טיון של קמומיל, לעשות ממנו תה, להשאיר אותו, ואז, או כמו בתמונה, את הפרחים, אוקיי? ואז להציע לבעל החיים. יש לנו הרבה מאוד אפשרויות לשאול אותם, ולנסות לעזור, לתמוך בהם עם החוויות שלהם. יש אפשרות עם המים בטעמים גם לשים במי שתייה, אבל בכלי נוסף, שיהיה להם את המים שלהם. אוקיי, אז ככה, אני רוצה לתת לכם איזשהו מתכון, תבדקו עם בעלי החיים שלכם, הוא מאוד פשוט. אני מדברת על בעצם שני הידרוסולים, שהמטרה שלהם והשילוב שלהם זה הרגעה. אוקיי? יש אפשרות גם לקנות באור המדבר בקבוק של 100 מיל עם פקק או עם מזלף, שאנחנו מכניסים בו חצי הידרוסול קמומיל וחצי הידרוסול עשב לימון, אוקיי? אנחנו מערבבים ואנחנו מציעים לבעל החיים. אפשר לשים בעצם, אם יש לכם כלי של נגיד כוס מים ואז 5 עד 7 טיפות, אוקיי? זה אפשרות להציע להם ביום יום. ורציתי לתת דגש שבעצם זה יכול להתאים לבעלי חיים שהם מתמודדים עם פחדים, חרדות, אוקיי? או בעיות בבטן, או שיש להם איזושהי דלקתיות בגוף, אוקיי? אז אני רצתי קצת ואני רוצה שאנחנו, יש עכשיו זמן לשאלות. ודים? שנייה, אנחנו נבדוק שוודים איתנו. אוקיי, בינתיים עד שוודים ישמע אותנו, נתתי פה את המייל שלי, אם מישהו רוצה לכתוב לי, יש אפשרות גם ליצור טלפונית. יש לי חנות אינטרנטית עם מוצרים טבעיים, אוקיי? והוספתי פה גם קופון שנקרא רוני 7, שאם אתם רוצים לרכוש בחנות אור המדבר, אוקיי? אז אני רגע אבדוק עם ודים מה קורה. ודים, אתה שומע אותנו? כן, כן, זהו, ניתן לשאול שאלות, גם בצ'אט וגם לעלות אתה, לשידור. אתה פתחת את המיוט שלהם? כן. מצוין, אני רגע אעשה מסך שאני אראה את כולם. אז ככה, מישהו רוצה לשאול אותי איזושהי שאלה? משהו שדיברתי, אני יודעת שהכנסתי הרבה חומרים ואין לנו הרבה זמן, אז השארתי לנו משהו כמו רבע שעה לשאלות. כן, אליאנה? אלינה, סליחה, אלינה? לגבי הידרוסולים בחתולים, שמעתי מזמן שצריך מאוד להיזהר עם השמנים, והשאלה שלי אם יש לי כלב וחתול שגרים ביחד בבית, ואני משתמשת בשמן האתרי עבור הכלב, למשל שלי אוהב ילנג ילנג,
אז אני אוקיי. דואגת לחתול שנמצא באותו חדר באותו זמן, ועד כמה זה מסוכן, עד כמה רחוק לעשות את זה מהם. שאלה מצוינת. שאלה מצוינת. אז קודם כל, שאת מציעה להם, תדאגי שיש חלון פתוח, אוקיי? לא שהם יברחו, כן? לא בשביל זה, אלא שייכנס קצת אוויר, וגם שיהיה להם את האפשרות הזאת בעצם שאם מישהו מהם רוצה לצאת מהחדר, אוקיי? כי בעצם מה שאמרתי זה החשיבות היא, אם אנחנו לוקחים שמן ומקרבים אותו, כי ככה אנחנו מריחים, בעלי חיים לא צריכים את זה כל כך קרוב. אוקיי? חוש הריח שלהם מפותח הרבה יותר. אז גם תהיי באיזשהו מקום של צפייה עליהם, גם איך החתול, אוקיי? יש חתולים שמאוד מודעים לעצמם והם ישר בורחים, אוקיי? ויש חתולים שדווקא צריכים רגע, אז הוא יישאר וינוח, עד כמה אוקיי? זה אבל מסוכן כשאני פותחת את הבקבוק בחדר והחתול נמצא ולא בורח? עד כמה זה מסכן תראי, אותו? אם זה לא מסכן אותו מאוד, חוץ מאם זה נשאר עכשיו המון זמן פתוח. אוקיי? אם את עושה את זה מאוד קצוב ויש לו את האפשרות לצאת מהחדר, אני רוצה כן, להאמין שהאינסטינקטים הפנימיים שלו הם בריאים, אוקיי, אוקיי? תודה. בכיף. עוד שאלות? אני רוצה לשאול. היי רוני. היי אה, נוגה. אהלן. אמ, לא הבנתי עם הפורמולת הידרוסולים שנתת את המתכון, איך אני משתמשת? פשוט להציע להם להריח, או להוסיף למים, או מה? אוקיי, אז שאלה מצוינת. יש לנו כמה אפשרויות. אפשר להציע להם כל הידרוסול לחוד, לראות איך הם מגיבים. אוקיי? זאת אומרת, אם הצענו קמומיל, כלב, חתול ברחו, אז אנחנו נדע שזה לא מתאים להם. אבל אם הם רצו גם קמומיל וגם עשב לימון, אפשר לנסות לחבר אותם ביחד, אוקיי? ואז בעצם הרעיון זה, יש כמה אפשרויות. אפשרות אחת, את יכולה לשים כמה טיפות על היד ולהציע להם להריח, ואם הם רוצים ללקק. אפשרות שנייה זה בעצם לקחת כלי מים נוסף בבית, כן? שהם לא יהיו חייבים לשתות את זה, ולשים בכלי מים נוסף. ואז יש להם את אפשרות הבחירה להגיד, אוקיי, אנחנו רוצים לשתות מזה או ממים רגילים. זה היה מספיק ברור, נכון? כן, תודה רבה. מעולה. רגע, אפשר שאלת המשך למה שהיא שאלה עכשיו נוגה? כמובן, ה-100 ml האלה שעושים את זה 50-50, מזה כן, אני שמה בתוך קערה עם מים שאני מוסיפה. בדיוק. את אוקיי. שמה, כמה? ממלאה את הקערה מים, ואת שמה בין 10 ל-15 טיפות אוקיי, בכלי בסדר. מים שלהם. אוקיי. הייתי קצת מהירה, זה היה מהר. יכול להיות שיהיה לנו גם הקלטה. אבל מצוין, תשאלו שאלות. אוקיי? היה משהו שלא היה ברור, שהייתם רוצות שאני אחזור עליו, או שאני אתן איזשהו איך את אומרת? הדגשה. אני רואה שגם בצ'אט יש לנו כל מיני שאלות. אפשר לשאול יש שאלה? מישהו כן, כמובן. יש לי כלב שעבר, כלב קטן, בפסוק פודלטוי, והוא עבר את הטראומה של השביעי לעשירי בשדרות. עכשיו, הוא אוקיי. היה לבד בבית, כי הוא לא שייך לי, הוא היה לבד בבית והתחבא עד שבאו לשחרר אותו. אני קיבלתי אותו אחרי שנה. קודם כל, בהתחלה הוא התחבא כל הזמן בממ"ד מתחת למיטה. הצלחתי עם הרבה סבלנות להוציא אותו מהמיטה, אבל יש לו תמיד רעידות, וכשהוא שומע אזעקה אז הוא בבכי, אבל לא בכל הקולות, בעמום כזה, בשקט, ככה הוא עושה לך. וחוץ מזה שיש לו הרבה בעיות גם בריאותות, כי יש לו עקמת אני רואה, ויש שיניים חלב של החלב, כמו שאומרים חלביות של הילדים, שהם לא נפלו, וכשלקחו אותו, הצליחו להוציא אותו מהממ"ד ולקחו אותו לפינוי בתל אביב, הווטרינר לא רצה בכלל לטפל בו. עכשיו אני ניגשתי לפני חודש אצל וטרינר עירונית בשביל
בשביל הכלב השנייה של הכלבה שלי, והוא אמר לי, תשמעי, יכול להיות שיש לו בעיה נוירולוגית, ואם הוא לא, עדיף לך לעשות איזו בדיקת דם, ואם לא, אז להמית אותו. ולי כואב הלב. מה ניתן לעשות איתו? אני ניסיתי גם הרי אני גם מטפלת ב80 מטרים, ניסיתי לתת לו, לשאוף את הלבנדר, אבל הוא עושה ככה, כן, והוא מתרחק, הוא לא רוצה. כן, זה בעצם חזק לו. אז קודם כל את יכולה לנסות איתו הידרוסולים, אוקיי? לראות איך הוא מגיב אליהם, שזה יכול לעזור להרגיע קצת כרגע. נשמע ממה שאת מספרת שיש עוד כמה בעיות בריאות ברקע. אני חושבת שחשוב למצוא וטרינר שיכול להכיל את הסיטואציה שהוא עבר טראומה, אוקיי? ולא להכניס אותו עוד יותר לטראומה רק מהחשיבה שימיתו אותו. אוקיי? זה מאוד מאוד חשוב. אני יודעת, אני בתחומה, לא הוא. כן. זה ביחד, זה למצוא, אתם גרים, איפה אמרת שאתם גרים? אני גרה באשדוד. באשדוד. צריך לחפש, היום יש קודם כל וטרינרים שמגיעים הביתה, אוקיי? שזה עם כלבים שחוו טראומות, או הם בטראומה מטורפת ללכת למרפאה, אז יכולים להגיע אליהם, וגם לחפש מישהו שהוא מספיק קשוב, שזה באמת לא יהיה טראומה על טראומה. ובמצבים האלה, הרבה פעמים צריך עם הרבה מאוד סבלנות להציע לו, להיות ככה, גם אם את לא רואה ישר את התוצאה שהוא נרגע, כן? נגיד עליו, אני לא יודעת מה הוא אוהב ומה הוא לא אוהב, אם דיברתי על עיסוי, אז אפשר גם להיות לידו, לשים את היד אם הוא מוכן, לעשות דברים שהם יותר עדינים. הוא מאוד מתחבר לאנשים, כי כל מי שהוא פוגש ברחוב, הוא בא אליו ורוצה ליטופים. אני קוראת לו ליטופים. הוא אוהב את זה. זה יכול להיות שכמו שאמרתי, שמגע עוזר לו להירגע. אז את גם יכולה להשתמש בזה במגע קשוב, לעזור לו להירגע, כן? בעצם בסיטואציות שקשה לו. את צריכה לראות שהמגע הוא גם מתאים לך באותו זמן, כן? שאם את לחוצה והוא לחוץ, אז ביחד צריך גם לעזור לו להחזיק את הסיטואציה הזאת. בסדר, תודה. בכיף. ודים, את תוכל מהצ'אט, או שאני אקרא, אני פשוט... מה שנוח לך. אם תוכל, שאני אוכל להתמקד בלענות. אוקיי. בוא נראה. אני רואה שיש 12 או אנשים או הודעות. שאלו, המתכון שנתת לעשב לימון וקמומיל הוא גם לסוסים, שושנה שאלה? אז לסוסים, כן, קודם כל אפשר לעשות חיבור של קמומיל ועשב לימון, זה מצוין לסוסים. מה שלהם צריך לעשות זה פשוט לתת קצת יותר, זה 5 מיל בכלי, נגיד בדלי מים. עם המזרקים שלנו הם 5 מיל, אז לקחת מזרק, 5 מיל, לשים לו במים. אבל שזה יהיה בכלי נוסף, כן? ענת שאלה, מאיזה חומרים פעילים עלינו להיזהר בטיפול בחתולים וכלבים? אוקיי, אז קודם כל יהיה עוד וובינרים שאני אדבר קצת יותר לעומק על זה. אני נשארת היום בדברים מאוד מאוד בסיסיים, כי אני רוצה שאנחנו נתחיל לפתח איזושהי מחשבה לגבי בעלי החיים שלנו. אוקיי, יש כל מיני, למשל, אני אתן דוגמה, עץ התה זה משל שמן שכשאנחנו שמים עלינו הרבה פעמים בציפורניים, שחתולים לא יהיו לידינו, זה לא טוב להם, אוקיי? גם אם כלבים צריכים להיזהר, אוקיי? בעצם אני חושבת שאחד הדברים שחשובים לי להנכיח פה זה שמה שאתם עושים עם שמנים היתרים, אם זה לכם, תשימו לב איך בעלי חיים מסתובבים, שמסתובבים לידכם, איך הם מגיבים, גם בשביל למנוע הרעלה, אוקיי? וגם בשביל להכיר אותם קצת יותר. יש בעלי חיים שמאוד יודעים מה טוב להם ומה לא טוב להם. יש בעלי חיים שיגידו, אני צריך הכל, אני פוגשת את זה המון בכלבים, הם רוצים, הם רוצים, הם רוצים, ואז אני יודעת בעצם שצריך לעזור להם לווסת רגע. צריך להחליט לאט לאט, כן, לא לתת להם כי עכשיו הם אמרו שהם רוצים,
בסדר? אז אחד הדברים שחשובים לי כרגע בזמן הקצר שיש לנו זה להנכיח את זה שהקשבה, היכרות לבעלי החיים שלכם זה משהו שמאוד מאוד חשוב. מוזמנים גם לשאול אותי בפרטי אחר כך, בסדר? אם יש אז שמן ספציפי שאתם רוצים לדעת עליו, אני אשמח להרחיב. איריס שואלת, תודה רבה על ההרצאה המרתקת, שאלה, יש לך מתכון נגד פרושים לכלבים? אוקיי, אז גם נתתי מתכון, אני חושבת ששמנו אותו גם בקבוצה, יש קבוצה של בעלי חיים באור המדבר, אם היא מחוברת, אז אני יכולה לשלוח שם עוד הפעם את המתכון, זה היה כשהיה לנו את הכנס והרציתי שם, אני רק צריכה לזכור את זה, לשים. מי שאלה את זה? מי שאלה את זה? איריס. איריס. אז איריס מחוברת בקבוצה, היא פה איתנו איריס? אני פשוט לא רואה את כולם, אז אני לא... אני לא יודע. איריס, אם את אוקיי. אז יכולה איריס, להגיד. אם את רוצה, את מוזמנת להצטרף לקבוצת וואטסאפ, אני אעלה שם עוד פעם את המתכון. אוקיי, ואת כל החומרי גלם אפשר לקנות בחנות אור המדבר. ענבר שואלת, אשמח לשמוע אם אפשר לטפל בהשמנת יתר, מטאבוליזם משובש אצל כלבים. אוקיי, קודם כל זו שאלה טובה, אבל היא גם יכולה להתחלק לכמה חלקים. אם הבעל חיים מאובחן שיש לו משהו, אוקיי, איזושהי בעיה, אפשר להתאים את השמנים, הידרוסולים, צמחים לאותה בעיה, אם היא מאובחנת נכון, אבל בגדול כן, צריך פשוט התאמה של מטפל מוסמך, זאת אומרת, אפשר להציע קצת הידרוסולים, שמנים, לראות איך בעל החיים מגיב, אם זה משהו שהוא כבר התקבע בגוף וזה איזושהי מחלה או חוסר איזון, אז כדאי כבר לעשות איזשהו טיפול יותר מעמיק, אם רוצים לראות תוצאות. רבית שואלת אם השמנים מתאימים לתוכים. תוכים, זאת שאלה טובה שאני לא יודעת לענות עליה. אני לא מספיק מבינה בתוכים. יש מישהי בעולם של הטיפול בבעלי חיים, אני רק צריכה להיזכר איך קוראים לה, שהיא מבינה בתוכים, אפשר לשאול אותה. אני לא יודעת מה... אוקיי. בוא נראה, מה עוד יש? דנה שואלת, לגבי הידרוסולים לכלבים זה לפי משקל הגוף, כי יש סוגים קטנים וגדולים. אז בגדול, אם יש לכם כלב קטן, פשוט תיתנו לו 2-3 טיפות. אם יש לכם כלב גדול, תנו לו בין 7 ל-10 טיפות, אוקיי? אני מדברת על לדלל במים, אוקיי? נגיד בכלי של 200 מיל, תלוי בגודל של הכלי, אז משהו בסדר גודל כזה. אם זה כלים קטנים יותר, לכלבים הקטנים, אז אפשר באמת בין טיפה לשתיים. אוקיי, אני רוצה, אחד הדברים עם ההידרוסולים זה שאתם יכולים להתנסות ולראות, אני לא כל כך מכירה תגובות אלרגיות, זה צריך להיות משהו שאם בעל החיים יגיב באיזשהו קיצוניות שעשינו משהו מאוד לא קשור, אבל בהידרוסולים אתם יכולים לא לפחד ופשוט להתנסות עם בעל החיים שלכם, אוקיי? רבקה שואלת אם יש הקלטה, היא כן תהיה הקלטה באתר, אנחנו נשלח גם מייל על זה. מצוין. אמ, עוד שאלה על תוכים. שרה שואלת, יש לי 2 חתולות, אחת אוהבת לאכול עירית והשנייה עלי עשב לימון, כנראה נגד פרזיטים, יש עם זה בעיה, ואם יש מתכון נגד תולעים לחתולים, למניעה. קודם כל נשמע מצוין שאת מאפשרת להם והם עושות לעצמם את הטיפול. אוקיי? לגבי מתכון לתולעים, אני לא חושבת ששמתי באחד ההרצאות, אבל זה נותן רעיון לעשות איזשהו וובינר על זה. אז בהמשך. לגמרי. אמ,
נטלי שואלת, מה בנוגע לשמן חוכובה כשמן נשא, מומלץ, איזה איכויות יש לו? אוקיי, אז שמן חוכובה, אה, אומרים עליו שהוא מאוד מאוד תואם את הרכב העור, וגם באנשים משתמשים בו המון לכל מיני דברים שעושים לעור. אני לא כל כך משתמשת איתו לבעלי חיים, אוקיי? כי יש לנו שמנים יותר טובים. כמו שנתתי לכם את האפשרויות, אני פשוט רואה את האיכויות שלהם, הפנימיות, כן? שמן חוכובה לא יצא לי לתת לבעלי חיים פנימית. אז פשוט אני אומרת, אם אתם עושים, נגיד בעולם הסוסים, אפשר לעשות עם שמן חוכובה משחות לעור. זה מצוין, זה עוזר. אוקיי, אבל פחות הייתי נותנת את זה פנימית, ויש שמנים יותר טובים לתת לכלבים להערכה ולסוסים. רוני שואלת, אשמח אם תוכלו לענות לי, חתולה שלי בת שנה וחודשיים בסטרס וחרדות מאז המלחמה, קניתי דרוסול לימור המדבר, אבל היא לא מתחברת, מה לעשות? אוקיי. אז קודם כל את יכולה לדבר איתי באופן פרטי, אם תרצי בוואטסאפ. יש כל מיני טכניקות שבעזרתם, כי אם היא קטנטונת, גם צריכים להכיר לה אותם קודם כל, כן? זה שאנחנו אומרים יאללה זה יעזור לך, אוקיי? זה לא אומר שהיא מתחברת, או אם כל דבר מפחיד אותה, אני אתן פה כמה בעצם מחשבות, אני לא יודעת איך את מגישה לה אותם, האם את שמה קצת על היד, יש הרבה בעלי חיים שמפחדים מבקבוקים, מפקקים, זה עושה להם כל מיני קונוטציות של תרופות, אוקיי? גם את זה צריך לתת באיזשהו מחשבה, שאנחנו רוצים לחבר אותם לאיזשהו תהליך שהם יהיו נינוחים בו. אז זה אופציה לחשוב על איך את מגישה ואיך את מציעה, ואם את מציעה ישירות אותם, או שאת בעצם שמה עם אותם קודם כל מדללת במים, ואז מציעה להם, אוקיי? צריך לחשוב, אבל את מוזמנת ככה לדבר איתי בפרטי. אוקיי, הם ביקשו קישור לקבוצה, אז אני שולח את הקישור לקבוצת וואטסאפ פה, מצוין. בצ'אט, תתחברו. אוקיי, יעל שואלת אם אפשר לתת הידרוסולין גם באוכל. אז בגדול אני הייתי מפרידה אוכל וצמחים, כי בעלי חיים ירצו לאכול. אוקיי? אנחנו לא רוצים לדחוף להם את זה, אנחנו רוצים בעצם שיהיה פה איזושהי אפשרות בחירה. וזה מאוד, זו שאלה מאוד מאוד חשובה. אני לא ממליצה לתת באוכל. זה מטשטש מדי, וגם האיכות של זה, ברגע שזה כזה מטושטש, גם האנרגיה של הצמח היא פחות טובה. אז לעשות הפרדה. אוקיי, שושנה שואלת למה שמן ורדים יכול לעזור? אוקיי, אנחנו שואלים את זה בכללי או על סוסים, אוקיי, זו שאלה, אבל אני רוצה רגע לראות, בגלל שהזמן שלנו נגמר, האם יש שאלות שקשורות למשהו שדיברתי במצגת, או האם זה שאלות זה כל כלליות? השאלות. אוקיי, זאת השאלה האחרונה. אז שמן ורדים אני משתמשת בו בעיקר לבעלי חיים, הוא גם שמן מאוד מאוד מרגיע ופותח את הלב. אוקיי? יש בעלי חיים, במיוחד כשהם מאוד מאוד עדינים, כן? יש בעלי חיים, אני קוראת להם ביישנים, שהם גם באים בצורה כזאת שהם מאוד יפהפיים, וכל דבר שהם עושים הוא מאוד עדין, אוקיי? זה שמן שמאוד יכול להתאים להם. אם אתם מצליחים להיכנס לראש שלי בהקשר לכל מיני טיפוסים של בעלי חיים. אוקיי? אני יכולה לדבר על זה בהרצאות המשך. זהו, אין יותר שאלות? מצוין. איזבל. כן. המים עם ההידרוסולים, כמה זמן להשאיר להם? שאלה מצוינת. אז אם